היי גבר, מה העניינים? מה המצב? מה אתה עושה כאן? הבאתי את הילד שלי פה על הפיס, התחיל היום חוג מדעים. וואל, שמעת? הבן של מוטי נהיה מדען. ומכל המדענים בעולם הוא הכי חכם. המציא איזה רובוט. רובוט? ולא תצטרכי לעשות שום דבר, הרובוט יעשה הכל. וקוראים לו סייקולייטור 2, ואם לוחצים על הכפתור, הוא גם יודע לעוף. ממש. כשמשהו טוב מתחיל אצלנו, לכו תדעו לאן זה יגיע. מפעל הפיס, דברים טובים מתחילים כאן.